לי את אמא שקוראים לה תמר, ויש לי עוד אמא שקוראים לה אריאל. יש לי שתי אמאות, שתיהן לסביות, ויש לי שתי אבות ששתיהן הומואים. זה די כיף שיש לך שני אמאות. זה כיף שיש שני אמאות או שני אבות, שבגלל שהם חושבים אותו דבר ולא בת ובן, שכל הזמן רבים ולא חושבים אותו דבר, למרות שהם עדיין רבות. כי אמא רוצה, כי יום הגאווה ואנחנו משפחה גאה. אמא לסבית. כי כיף פה. ולי יש נעימות. אתם כבר יודעים. בדי שני הבית. פעם לחברות שלי, כל מי ואלה יש לפני מאוד. אני מרגיש נוח שהחברים שלי יודעים את זה והכל בסדר. זה די מובן. זה די מוכר. הם מקבלים את זה טוב מאוד. שאנשים שהם שונים שירגישו בנוח. בגלל שהם מתייחסים לא יפה ללהט"בים, ובמצד הזה הם מראים שהם גאים בזה שהם משהו. לא להשוות את האנשים. לי נראה שקור בזה דרכן. יש אנשים שהתחתנים בת, בן שהתחתנים בת, ובן עם בת, זה לא מפריע. אלה שחושבים שהם בגוף אחר, שגם התנהגו אליהם כאילו הם רגילים. צריך לשנות את זה. אני מאמין שיהיה איזון בעולם. אני רוצה שכולם ירגישו טוב כאן, בכל האזור הפתוח הזה.